מתחם באזור התחנה המרכזית הישנה סמוך לכניסה לירושלים אשר יועד להפגנת החרדים ביום ראשון. הזעקה שתושמע כאן, כך מבטיחים המארגנים, תשמע היטב גם בבית המשפט העליון המרוחק רק כמה מאות מטרים בקו אווירי מאזור ההפגנה. ובמרחק קצר נוסף, באזור גן סקר, יתקיימו ההפגנות נגד החרדים או בתמיכה בבית המשפט העליון. בפיקוד משטרת ירושלים נערכים בעיקר למנוע כל אפשרות של חיכוך בין שתי קבוצות המפגינים. החשש הוא מקבוצות קטנות, קיצוניות, שאולי לא ישמעו למארגנים וינסו להפר סדר. כפי שאמרתי, אנחנו בתוכניות שלנו נערכים גם לעניין הזה. הערכות המשטרה היום מדברות על יותר מ-100,000 מפגינים חרדים שיבואו לכאן בהסעות וברגל. אשר להפגנות נגד החרדים, עד כה הוגשו 7 בקשות של גופים שונים, ובהם לשכת עורכי הדין, תנועת מרץ, התאחדות הסטודנטים והתנועה הקיבוצית. אנחנו יוצרים הגנה, ממש פיזית וגם בעמדות שלנו, נגד המתקפה של החרדים על המעוז הכי רגיש של הדמוקרטיה הישראלית. הרב יוסף הסביר שיש לו חשש חלילה וחס שיהודי דתי או מסורתי לא יכול לחיות את זה במדינת ישראל לאור מה שקורה בשנה האחרונה. ביתו של הרב עובדיה יוסף חוזר הנשיא ללשכתו, ושם מגיע אחד ממארגני עצרת המחאה, מנחם פרוש. גם בשיחה הזאת לא מצליח ויצמן לדחות את העצרת. בית המשפט העליון הוא לא מעל כל ביקורת, ודאי שלא. ושלום, אני בעצמי מבקר את הבג"ץ. מותר להם להפגין, ושיפגינו והתפללו. אנחנו ננצח כי אנחנו הרוב, ואף אחד לא ייקח ממנו לא את הדמוקרטיה ולא את שלטון הרוב. אגב, בתחום הדמוקרטיה, בתחום הדמוקרטיה זכותם להפגין, וחובתנו להפגין. ולומר את דברינו, זה בסדר. אין להם שום בעיה מבחינה הזאת אם הם רוצים לבקר את בג"ץ. הכל בסדר. לא, הוא לא מעל הביקורת, אבל הוא חייב להיות מכובד בהתאם לכללים. נכון. 2,000 שוטרים מצוידים בקסדות, אלות ונשק אישי התפרסו ברחבי הבירה. כוחות עתודה מצוידים במכוניות עם זרנוקי מים ופרשים עמדו אכן שהם לא תורמים, הם לא הולכים לצבא, לא עובדים, וכן לוקחים. לוקחים כסף, לוקחים בעצם כסף, זה הייתה. שהדמוקרטיה הישראלית חשובה להם, ששלטון החוק חשוב להם. זו הפגנה שכל מי שחרד למה שקורה בחברה הישראלית. אין מדינה בעולם שבה ציבור 100,000, 200,000 איש עולים על בית המשפט העליון. גם באיראן החומניסטית זה לא קיים, ואנחנו כאן מתייצבים כדי להגן על מדינת ישראל ועל הדמוקרטיה, ואני מאוד מקווה שנצליח. ויש לנו מאבק קשה עם כל אלה שרוצים כאן מדינת הלכה, עם אלה שרוצים להשתמש בדמוקרטיה כדי להפוך את מדינת ישראל למדינת הלכה. ואני רוצה לומר לך חד משמעית, לא אני ולא חבריי, לא ניתן להם לגנוב את מדינת ישראל. לא ניתן להם שאנחנו נרגיש במדינה הזאת זרים. לא יקום ולא יהיה. ומי שרוצה מאבק, יקבל אותו עד הסוף. הגיע הזמן שישימו להם, ייקחו אותם פה, מסעיות עם הייבר, ייקחו אותם למזבלה של חירייה. לא נסחפתי. הבעיה שאין בסיס להידברות. הם רוצים מדינת הלכה, אנחנו רוצים מדינה דמוקרטית, הם רוצים מדינה הומניסטית, אנחנו רוצים מדינה נאורה, מתקדמת, מפותחת. רק כאשר נסכים על מקור הסמכות ועל מנגנוני ההכרעה, אז יהיה בסיס משותף להידברות. קונסרבטיבי הוא בעד שלטון החוק, הוא בעד בג"ץ,
והוא בעד חופש הדת, הכולל גם חופש מידה. אנחנו כחילונים חושבים שמי שצריך, מי שרוצה להיות יהודי, חייב לעבור את המסלול של החרדים, של האורתודוקסיה. עכשיו, לפי דעתכם, כמה אנשים מהציבור החילוני יש במוכר? רוב הציבור החילוני בעד מה שאנחנו אומרים עכשיו. נהיה פיוט, ושאתם האחים שלנו, ואנחנו אוהבים אתכם בתור יהודים יותר מהשמאלנים. ושהבג"ץ לא יפלג את העם. מאיפה אתה בא? מארצות הברית. זה לא נקרא דמוקרטיה. אז בג"ץ, שופטים, זה לא תפקידם לנהל את המדינה. אף אחד לא מינה אותם לזה, אף אחד לא בחר בהם לעשות את זה. ולדעתי עברו את כל הגבולות, כל הגבולות. לדעתי זה חשוב מאוד שהעם הזה סוף סוף יהיה מאוחד. שיפרק את המערכת המושחתת הזאת, המעוותת הזאת, לא ייתכן ש-480 שופטים פשוט ימהרו את החיים של כל העם הזה, הם עושים עוולות במודע, בזדון. אז איך לפי דעתך, אם נניח יעשו כמו שאתה אומר, לפרק את המערכת הזאת, אז איך אפשר, הרי צריך איזה מערכת של משפט או דין, אז מה צריך כן לעשות, לדעתך? לדעתי, יש לנו את התורה שהיא כל כך יפה ויש בה כל כך הרבה חוכמה, שכל השופטים האלו, גם אם ילמדו עוד 100 שנה, לא ישכילו להגיע לעשירית מהחוכמה שיש בתורה הזאת. זה אתה אומר אפילו שאתה לא חובש כיפה. אפילו שאני לא חובש כיפה. יש לנו תורה כל כך חכמה, שהלוואי, הלוואי, והיו פשוט ממשיכים לרוץ בקו של משפט שלמה. התכנסו משהו כמו 50,000 בני אדם, שהאוכלוסיות האלה כן ייפגשו ביציאות מהעיר, ואז השאלה הגדולה תהיה באמת מה יקרה במפגש הזה, מפגש שעד עכשיו הופרד. טוב, אנחנו בשלב הזה נעבור אל מוקד שלישי שבינתיים לפחות נשאר בלתי מופרע, אם כי מאוד מוטרד בוודאי מן הדברים שנאמרו באזור החרדי. אלדן אבייס כתבתנו שנמצאת בבית המשפט העליון. כן, בהחלט גדי, אפשר להגיד שהאווירה כאן מאוד מתוחה, אלה הרגעים שהם יהיו חששו האם באמת יגיעו לכאן החרדים, כוחות רבים פרוסים באזור, אבל השופטים, נשיא בית המשפט העליון, הקפיד כל היום לשדר אווירה של עסקים כרגיל. ב-8:30 הוא כבר היה באולם, עכשיו הוא יושב עם שר המשפטים בענייני מינוי שופטים. ששני ראשי המדינה, גם הנשיא וגם ראש הממשלה, פנו וביקשו לבטל את ההפגנה או לדחות אותה, והכוח החרדי אמר להם, אנחנו יותר חזקים, אנחנו עושים את ההפגנה, והם עשו את הדבר. זאת אומרת, אתה רואה כאן מה, בעיה או תקדים מסוכן או תקדים פוליטי כשעצמו שבעצם גוש ימין נוצר פה? שני דברים, אני אומר, א', יש גוש ימין שמצטרף לחרדים שזה פעם ראשונה וזה די מפחיד, והדבר השני הוא שבסוף היום, גם אם ייגמר הכל בשקט ואנחנו מקווים שכך יהיה, אנחנו צריכים לזכור שעל בית המשפט העליון עדיין יש איום, ושראש ממשלה ונשיא ניסו ולא הצליחו לבלום את התחלת ההתגלגלות של הגלגל הזה. אני חושב שיש בורות חילונית, יש בורות חילונית קשה שלא מכירה את החרדי המצוי או אולי את החרדי הממוצע, ואני מניח שכפי שכתב ראש הממשלה מנוח יצחק רבין בספרו פנקס שירות, שאהרון ברק הוא בסך הכל איש שנכנע לגלים של ההמונים, שהוא ייכנע פה לגל של ההמון ויבין שצריכים לחזור לשקילות, והבג"ץ צריך לחזור לממדים הטבעיים שלו, לעסוק בדברים שנמצאים בתוך המסגרת, לא לחרוב מהם ולהחזיר את השלום לישראל ולא לקרוע את העם. אם מישהו היה עיוור מספיק או טיפש מספיק לחשוב שירושלים הופכת לטהרן, מדינת ישראל לא תהפוך לאיראן, היום הוא היה תוצאה וצריך להתקיים על כל דבר. זאת השפה היחידה שהממסד הרבני החרדי, הדתי, הפוליטי, זאת השפה היחידה שהוא מבין. כשהם רואים כולם סלע איתן, הם נסוגים החרדים, הם מסתגלים החרדים, זאת מלחמה. עליכם להבין סוף סוף שזאת מלחמה, מלחמה על דמותה של מדינתנו האהובה. איזו מדינה תהיה לנו? מדינה נאורה, מתקדמת, תרבותית, יוצרת, פלורליסטית, פתוחה, סולידרית וסובלנית, או מדינה חשוכה, נחשלת, קומוניסטית, מדינה איראנית? אנחנו לא רוצים אותם בתוך החיים שלנו. אנחנו לא רוצים חקיקה דתית. אז יש לזה רק פתרון אחד, ההפרדה. מה היית
היית אומר להם? מה המסר שהיית מעביר להם? אחי, אל נא תראו, אתם טועים בדרך, לא דרך. חישבו קצת, עשו חשבון הנפש. ראו מה גדול הדבר הזה שאנחנו מתקבצים כאן, לאיזה קדושה, כל אחד שפסיעה אחת כאן, לקדש שם שמיים ברבים. שמיים שואלים, אדוינו יאלוהינו, אדוינו יחד. זה יפה מאוד שכל זה קורה. זה מביא את כל העם ביחד. ומה זה אומר? מה זה אומר? שצריכים את זה פה. כל הזמן יש פה בעיות עם החילונים ודתיים. כולם צריכים להגיע ביחד. זה עם ישראל. שלא מבין. אני דבר שני, לא מאוד לא מרוצה שקוראים לחלק מהציבור קינים וכל מיני קיונים אחרים. אנחנו ידענו תמיד למות ביחד. הגיע הזמן שנדע גם לחיות ביחד. אמן.
אני חייבת לומר שהתמונה כאן לשמחתי תמונה מעודדת, כיוון שאנשי מג"ב שאמורים להבטח את פיזור ההפגנה הזאת יושבים כאן בצד חסרי מעט, ולפנינו, כמו שאתם רואים עכשיו, יש כאן חבורות שמתגודדות של חרדים ואנשי ההפגנה הזאת שתומכים בבית המשפט העליון, שפשוט מדברים אחד עם השני, וזו בהחלט תמונה יפה. אני לא יכולה לשמוע מה הם אומרים, אבל אני רואה חיוכים על הפנים, אני רואה אפילו תנועות ידיים מאוד עדינות, אין כאן התלהטות, אין כאן התלהמות, והתמונה הזאת היא בהחלט תמונה מעודדת. כולם חששו מהרגע הזה שההפגנות יתפזרנה. להפתעתם אולי של חלק מהמארגנים כאן, הגיעו הנה נציגי החרדים שהשתתפו בהפגנה הגדולה, ולפי שעה כאן מדברים, וזוהי אולי הכותרת היפה יותר של היום הזה. זאת ההתייחסות שלך למושג מעודדים, אבל קשה לומר מעודדים לנוכח המספרים שראינו, הפיזור המהיר הזה והדשא הריק שאנחנו רואים עכשיו מול הרחוב המלא ביהודים חרדים. תראה, אני חייבת לומר לך, גגי, שני דברים. אחד, מבחינה ארגונית, תמהתני באמת על האנשים שארגנו כאן את ההפגנה, שהחליטו לסיים אותה בדיוק בשעה 4:45. עניין קצת מוזר, יש לומר, לאור העובדה שהסיקור החדשותי היה ידוע לכולם. ואולי אחד הדברים שבטח צריך ללמוד מהם, זה באמת כושר ארגון ומשמעת בלתי רגילים. אלושעת קוטלר, ולצידך אני מבין אורח בתוכניתנו, אורח יוצא דופן בנסיבות האלה לפחות. כן, בהחלט, אותו אורח שאנחנו ראינו קודם על הדשא, אגב, הדשא מתמלא כאן חבורות מאותו סוג שעליהם דיברנו קודם, יש כאן כבר 5 או 6 חבורות כאלה, ואיתנו נמצא ישראל, שלום לך. טוב. מאיפה אתה מגיע אלינו? אני לומד בישיבה בירושלים. והשתתפת לפני דקות אחדות בהפגנה השנייה. כן. למה בעצם באת אלינו? זה בדרך כלל שימשתי פשוט, ובאתי לראות איך זה נראה, ואני רציתי גם להוריד את הסינה, באמת להביא, שאין לנו שום דבר פה נגד אף אחד אישי. סתם אנחנו מבקשים שבית המשפט יכבד גם אותנו, אנחנו גם מזרחים מהשורה, לא פחות מאף אחד אחר. ושלא יהיה סינה אחת ראשון, זה כל המטרה שלנו. ניסית לדבר כאן עם האנשים? כן. מה אתה שומע מהאנשים שנמצאים כאן בתגובה לדברים שאתה אומר? אז רוב האנשים הפנו את הוויכוח נראה לי לפסים שזה לא היה עניין כל כך. הפנו את הוויכוח לנושאים של גיוס בני ישיבות ודברים מהסוג הזה, שלא חושב שזה היה עניין פה. אבל בעיקרון חידוש שמעו אותי. וזהו, אני חושב שיש אנשים מדבר, זה לא... אין שום סיבה בעולם להילחם, וזהו. אתה ממש יש דעת, מה אני אמרתי לך? יש לך דעת או אין דעת? אני מאמינה באופן חלקי. זה לא אומר, אני מאמין בחוקי המדינה, גם חלקי. העימות שכל כך חששו ממנו במשטרה בסיום שתי העצרות, הפך לדיונים אקדמיים על דת ומדינה. אבל לשמחת המשטרה, כל הכעס וכל האנרגיות הופנו למאמתי שכנוע, חלקם בוודאי עקרים, ותו לא. אנשים פה יבינו, יכול להיות כאן שפיכות דמים, אנשים, באמת, אני אומר את זה, אם יהיה התנגשות, אנשים ימותו שם כמו זבובים, זה לא מצחיק, לא היה כזה דבר בהיסטוריה של המדינה. כן, כפי שניתן לראות, גם הסטודנטים מצידם לא ממש התאמצו להכניס את העניינים לפרופורציות, אפילו הרצאות באו אל קיצן בשם המאבק. והתמונה הזו אולי מעידה יותר מכל על הסובלנות הלא מתוכננת שאפיינה את היום הזה. זוג חילונים, שמאלנים, בלבוש לא יותר מדי צנוע, מפלסים דרך בין מאות אלפי חרדים, ואף אחד עושה רושם, לא עושה מזה עניין. בפקס אחרון והמעניין מכולם, כותבת קרן יניב מתל אביב. אני הייתי, שימו לב, יש פה האשמה חמורה מאוד נגד הערוץ השני. אני הייתי בהפגנה נגד החרדים ובעד הבגץ, וצר לי שהציבור החילוני לא הגיע. ולדעתי לא היו יותר מ-15,000 איש, ויותר מזה, שכתבת ערוץ 2 ביקשה ממני ומחבריי שנפלס דרך בין ציבור חרדי בכדי לעורר פרובוקציה, ואני מוכרחה להגיד לך שאני וחברי הלכנו בין כל הקהל השחור, ויש פה עוד מילה שאני לא אומר, ואף אחד לא פצפה, וראיתי את ההיפוך שהיה ביניהם, אבל אחד דבר ראיתי, שהם יודעים לארגן קהל במינימום השקעה ומקסימום סדר ושליטה. יהודי יקר, יהודיה יקרה, הוצגה בפניכם טעימה מתורתנו הקדושה. אם ברצונכם להמשיך לבדוק ולאמת את האמונה, אינכם מוזמנים להגיע למשרדי שופר.
רחוב מתתיהו 10, בני ברק, או לטלפן ל-03-677-7779, וגם לפקסס ל-03-574-3073. כתובתנו באינטרנט www.shofar.net. ברשותנו מלאי קלטות, וידאו, אודיו ודיסקים למחשב בכל הנושאים. כל אדם המעיד על עצמו כאדם של אמת, מחובתו לבדוק כדי שבחירתו בחיים תהיה אובייקטיבית.